היי, אני שמחה שהצטרפת אליי היום לשיעור נוסף בבית ספר לאיפור, שזה בית ספר פרטי אישי שלי, אלייך. היום אנחנו נלמד על סטרובינג. מה זה, אולי שמעת על המונח סטרובינג? מה זה בעצם סטרובינג? שזה דבר מאוד טרנדי היום, אנחנו שומעות את זה בכל תצוגות האופנה, בפריז, בלונדון, בשטיח האדום. סטרובינג, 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 סטרובינג. סטרובינג זה בעצם הערה, לא משהו חדש לנו. הערה זה אומר אור, אור לפנים. הרגע שהפנים שלנו מוארות, אנחנו נראות יותר טוב, האור נראה יותר מבריק, יותר בריא. ואנחנו רוצות להשיג את המראה הזה בצורה הכי טבעית שיש. שבעצם מסתכלו עליך ברחוב וגידו לך, וואו, את נראה כל כך מוארת, האור שלך נראה כל כך טוב, מה עשית? ולא ידעו בעצם חד משמעית לדעת שעשינו פה סטרובינג. יש חומרים שמגיעים בשני צורות של סטרובינג, יש את המרקם הנוזלי, שתכף אני גם אדגים לכם איך משתמשים בו, ויש את המרקם האבקתי. אני אישית משתמשת גם וגם, תמיד אנחנו נתחיל עם המרקם הנוזלי אחרי המייקאפ, שהוא גם בדרך כלל נוזלי, אנחנו נשים את הסטרובינג, את ההערות הנוזליות, ורק אחרי זה את האבקתיות. הסיבה שלא מערבבים אבקה נוזל, אבקה נוזל, זה שלא יראה לנו מראה של בוץ על הפנים, מראה שהוא רחוק מלהיות אחיד. איך אני מורחת את הסטרובינג, את המוצרי ההערה שלי? אני משתמשת או בידיים, כמו שאתם יודעות מהסרטון הקודם שלי, אני מאוד מאוד אוהבת להשתמש בידיים לאיפור. ודבר שני, עם מברשת המייקאפ שלי. מברשת המייקאפ שלי, טוב בה להערות, זה שיש בה קצת מהמייקאפ, ואז זה עוזר לי להטמיע, תכף אני גם אדגים לכם, זה עוזר לי להטמיע את המוצר הזה בצורה יותר טובה. הסטרובינג מגיע בשתי צורות, או בנוזל או במוצק. ואני האמת אוהבת להשתמש בשתי הצורות האלה. תמיד נתחיל עם הנוזל, כי המייקאפ שלי בדרך כלל הוא נוזלי. על המייקאפ אנחנו שמים את השימרים, את ההערות הנוזליות, רק אחרי זה את האבקתיות. כי אם נערבב נוזל, אבקה, נוזל, אבקה, מה שנקבל זה סוג של שכבות של בוץ על הפנים, שהדבר האחרון שזה ייראה זה טבעי. And you don't want that. אז בואו נתחיל בהדגמה. יש כל מיני מוצרים לסטרובינג, לא כל המוצרים מתאימים לכולם. זה תלוי מאוד בגוון האור וזה תלוי במרקם של האור. אם יש לנו אזור עם הרבה חטטים או עם הרבה קמטוטים, אנחנו לא נשים עליהם את אזורי ההערה כי הם מבליטים אותם. ובעצם מה שקורה, האור פוגש את המוצר של ההערה על הפנים, הוא מחזיר אור וזה מה שבולט לנו, זה מה שנראה יפה. ואם יש פה באזור הרבה קמטוטים או הרבה פיצעונים, אז זה לא יראה טוב. המוצר הראשון שאני מאוד ממליצה עליו זה המוצר של בקה, שהוא שימר נוזלי עדין עדין שנותן מראה מאוד טבעי לפנים. אני אראה לכם איך אני משתמשת בו. לקחת לחיצה קטנה, אחת בבד, הכף היד, ואני מתחילה ככה להרבב את הכף היד. אני לא רוצה כמות גדולה, ואני הולכת כאן. המקומות שאנחנו נמרח את השימרים הם יהיו האזורים המוגבעים אצלנו בפנים. האזורים המוגבעים הם עצמות על החיים, אני רוצה את זה עד כאן, עכשיו נעשה גם את הצד השני, גשר האף, כולל קצה האף, אנחנו עוד מעט נטשטש, זה לא יישאר ככה, כן? אני רוצה כאן, בשפתיים העליונות, מעל השפתיים העליונות, ממש כאן, רואים שהאור פוגש את זה, הוא מחזיר אור בדיוק למקומות האלה. אני רוצה כאן באזור הגבוה של המצח ואני רוצה סנטר. אזורים נוספים שאני רוצה זה כאן בעצם הגבה ובפינה הפנימית של העין. אלה האזורים שלנו ועכשיו אנחנו מתחילות לטשטש. אוקיי? ככה לא נצא מהבית. מתחילות לטשטש, לטשטש בהתחלה עם האצבעות, כמו שאמרנו, אצבעות, יש להם את החום שלהם, את חום האצבעות שעוזר לפרק את החומר. אני רוצה לטשטש ברמה שזה יראה הכי הכי טבעי שיש. מקווה שרואים את זה, אני פוגש את האור יום.
גם בצד השני, בצד הפנימי, וחשוב כל הזמן לטשטש כדי שזה יראה חלק הכי מאור, שלא ידעו איפה מתחיל השימה ואיפה נגמר. שלא יראה פס ברור, חד משמעי, אנחנו רוצות את זה ממש זורם, ממש נטמע בתוך המייקאפ. בשלב הבא אני לוקחת את המגלושת של המייקאפ, גם לוקחת בה קצת חומר, וממשיכה לטשטש. כל הזמן לטשטש, אתם רואות שזה פוגש את האור, אני אזיז את זה ככה. אתם רואות את המראה של זה, זה דבר כאן בצד השני. באף, גשר אף. עכשיו, אם אתם מטפלות במוצרים נוזליים נוספים, כמו סומק נוזלי, כמו קונטורינג נוזלי, זה הזמן להמשיך עם כל המוצרים הנוזליים שיש לנו לאיפור. אם לא, זה הזמן שאנחנו עוברות לקונטורים האבקתי, שתכף אני אראה לכם איך אנחנו נוכל. את מרגישה שמרחת יותר מדי, אפשר לשים קצת פודרה, אם מפרשת פודרה קצת, זה מוריד את, את האפקט. לא נתקדם יותר מדי לכאן, ממש באזור הזה. יש לי ארבעה מוצרים שאני מאוד ממליצה להם, שגם נרשום עליהם בתיבת המידע פה למטה. הראשון שביניהם זה הפייס, רגע, אני אגיד לכם איך הוא נקרא, Soft and Gentle. Soft and Gentle של MAC, זה מוצר מדהים, מעולה, שעושה את העבודה. אני חייבת לומר שלמרות שאין סוג שימר אחד שמתאים לכל סוגי האור, הוא מתאים לרוב סוגי האור, באמת רוב האנשים שאני מאפרת אותן, זה מחמיא להם מאוד. לוקחת במברשת כזאת, את הקצה שלה אני טובלת, ואני עוברת עוד פעם כל האזורים ששמתי בהם את ה... שימר, יש אזורים שאני אעשה שוב פעם עם האצבעות. קצה האף, גשר האף, שפתיים. נעבור עם האצבעות. זה מעצים לי את האפקט ברגע שאני עושה גם עם נוזלי וגם עם האבקתי, זה מעצים לי בעצם את האפקט של המראה השימרי של הסטרובינג, ואני עושה ככה סטרובינג יותר... מסטורברג. אפשר לראות בעצם המראה שנוצר, המראה פני מאוד זוהר, מאוד גלווי, והרבה פעמים את יכולה לצאת רק ככה, לשים קצת צומק, אודם, מסודרת, לא צריך יותר מזה. אני רוצה להמליץ לכם על מוצרים נוספים לסטרובינג להערות, שזה שימרים מפקתיים, אז יש לנו את ההורה גלאס. מה שמעולה בו לי בתור מאפרת, שמופיע לי בעצם שלושה גוונים באותה פלטה, ואז כל גוון יכול להתאים לסוג נור אחר. יש לנו את איל מקיאז' שזה נקרא הלו, שיש להם גם כן מוצר שימרי אבקתי מדהים מדהים מדהים, נראה כאילו לבן, אבל על האור שאנחנו משתשים אותו יוצר אפקט מאוד יפה, אם ראיתם, זה אפקט, וזה. ומוצר נוסף שאני אוהבת הוא מוצר של שלוט טיברי, אני מאוד אוהבת מוצרים שלה באופן כללי, זה נקרא פילם סטאר ברונז אנד גלו, לא, השמות של המוצרים שלה הורסים, רק את השמות בא לי לקנות את כל הקולקציה. אז יש לנו כאן גם ברונזר וגם היילייטר, ש... הברונזר בעצם הוא מאוד בהיר, זה מתאים לבנות מאוד מאוד בהירות, אבל ההיילייטר הוא מהמם, ממש עדין ויפה ויוצר מראה מהמם. כמובן שאני ארשום לכם בתיבת המידע למטה את כל המוצרים. שמחה שהצטרפתם אליי לשיעור היום של הסטרובינג. אני אשמח שתרשמו אליי לערוץ. אני מקווה שזה למדתם מזה משהו, שדברים שתיישמו, שזה היה מועיל, ונתראה בשיעור הבא. תודה. ביי.